הביטחון בהשם, אחים יקרים ואהובים, הפירוש הוא, זה לדעת שהכל בעולם פתיר. כל מכשול שיש לי בחיים, כל קושי, המסך הכי עבה והכי שחור שנמצא מול העיניים שלי, קלט שאני עובר אותו. ואני אומר, בואו נלמד מהניסיונות שלנו בתור ילדים קטנים שעברנו אותם במהירות, כי לנו מספיק שכל לפחד מהם. כשנפלת בגיל שנה וחצי, אתה יודע מה זה ליפול בפעם הראשונה? אתה יודע איזה פחד הילד נמצא לפני שהוא נופל? אבל אחרי שנייה הוא שוכח, השם ברא אותו שכחן כי הוא חייב להמשיך את החיים הלאה. ועוד פעם, ועוד פעם, עברנו בכל כך הרבה דברים בחיים שלנו. אז למה היום כשהגעתי לגיל 30, לגיל 40, לגיל 50, כשהגעתי לאיזה קושי, עיכול בבנק חס ושלום. בעולם נשרף, חושך בעיניים, ישגר העסק עכשיו. אותו נפילה בגיל 50, זה הנפילה שלך בגיל שנה וחצי. עברת תאי, גם תעבור את זאת, כי אלוקים יפיל אותך והוא גם הרים אותך. זה הביטחון בהשם, זה היופי בנפילות, זה הפסיכולוגיה בנפילות, וזו האמת של הכישלון שלנו.